שלום חברים, לאחר שהעברתי מספר פעמים את ההדרכה של לצמוח ממשבר תוכנית עסקית בעולם משתנה והיה מוצלח, אני מעלה את זה לפרזנטציה מוקלטת עבורכם ולשימושכם, אז תהנו וכמובן שאשמח לקבל פידבקים. נעים מאוד, אני פאולינה, נשואה לערן, אימא ל3 ילדים, מתגוררת ברמת ישי. אז אחרי קריירה ארוכה ומוצלחת בחברת מור אינסייד מבית שירותי בריאות כללית, בה מילאתי תפקידים בכירים והובלתי תהליכים חוצי ארגון לרבות כתיבת תוכניות עבודה מגוונות. לפני כשנתיים אני וערן החלטנו לשפץ את הבית שלנו והמשרד שלו, ואז התעוררה בי בעצם התשוקה להגשים את החלום. לקחתי שנת חופש, בה השארתי את עצמי בתוכן של עולם העיצוב, קורסים בארץ ובחול, אחרי שסיימתי את לימודי עיצוב פנים לפני למעלה מ12 שנים, ובשנה האחרונה בחרתי להגשים את החלום שלי והקמתי את PTL, מותג חדש שמתמחה בעיצוב פנים והום סטיילינג. וכמעצבת אני מאמינה כי חללי מגורים הם אורגניזם חיים לכל דבר, כאלה שיש לטפח אותם בקפידה, ואת הצרכים המשתנים שלהם בהתאם לבני ובנות הבית. אז המלחמה ככה טרפה את הקלפים של כולם, ואני בחרתי למנף את עצמי ואת החוזקות שלי והדברים שאני אוהבת ולשלב אותם, את תחום העיצוב ואת ההובלה והניהול. ואחד הדברים שאני ככה התמחיתי בו זה המצוינות העסקית. אז גם בזמן שהמלחמה והמערכה האזרחית ממשיכים לעבוד, נתקלתי בלא מעט שאלות חשובות על דרך הפעולה לאור הקשיים והמכשולים. ומכאן בעצם נולדה המצגת הזאת. העולם העסקי מתמודד בימים האלה עם 3 אתגרים עיקריים בעצם נקרא להם. האתגרים העיקריים האלה הם תזרים המזומנים בעצם שיש, מעבר לתזרים המזומנים זה העובדים, וחשיבה אסטרטגית על העתיד שלנו. אז כשאנחנו ככה לא בחרנו את הסיטואציה והמלחמה באמת נכפתה עלינו, במצב הנוכחי אתם נדרשים להתמודד בנוסף עם האתגרים המרכזיים עם שיווק העסק ללקוחות. כאשר אנו חושבים על הלקוח, אנחנו מבינים 1. שהוא איננו פנוי נפשית ומחשבתית לחדש ולרענן את הבית, ו2. גם אותו מלווה המחשבה הכלכלית מה יהיה. בהיבט העסקי יש משבר גדול מאוד וחשש לגורלו של העסק שלכם. לא רק מה יהיה, אלא מה אתם חייבים ליזום למען העתיד. ולכן חשוב 1. להכין תוכנית עבודה. 2. זה להיות גמישים וזמינים ביחד לשינויים, ו3. זה לייצר שגרות תואמות מציאות. אז במהלך המצגת אני אלמד אתכם מהניסיון הניהולי שלי של למעלה מ14 שנים, איך אנחנו עושים את זה, איך אתם תעשו את זה בעצמכם. כשאנחנו מדברים על מיפוי תהליכים, אנחנו מדברים בעצם על חלוקה לשניים. 1. זה השנה החולפת, שכרגע זה 2023, ועל השנה הבאה 2024. אז הניתוח נתונים שלנו משנה חולפת לתכנון עסקי לשנה הבאה הוא תהליך סופר חשוב להבטיח את ההצלחה של העסק. אנחנו ניגע בשלבים החשובים שאפשר לבצעם. אז הראשון שאנחנו מדברים על 2023 זה לאסוף נתונים על הביצועים של העסק בשנה החולפת. כשאנחנו עושים את זה אנחנו מתייחסים למידע פיננסי. במידע הפיננסי אנחנו ניגע בהכנסות, הוצאות, ותשימו לב רווחיות. חשוב מאוד לשים דגש על המילה רווחיות, כי לא כל הכנסה היא רווח. כשאנחנו מדברים על המוצרים למשל שאנחנו אוספים משנה חולפת, כמה מוצרים יש לי, איזה מוצרים. פרמטר השלישי אנחנו נתייחס לשירות. שירות, איזה שירות יש לי, למי אני נותן את השירות שלי, מי סוג הלקוחות שלי. בהמשך של שנת 2023 שאנחנו מנתחים, אנחנו מתייחסים לניתוח נתונים על הביצועים של העסק בשנה החולפת. כדי להבין את המגמות והטרנדים שהופיעו בשנה הזאת.
אתם יכולים להשתמש בכלים סטטיסטיים וניתוח כלכלי כדי לעזור בתהליך הזה. לדוגמה, אם אנחנו מסתכלים על המידע הפיננסי, אנחנו ננתח את הנקודה של ההכנסות. אנחנו יכולים להסתכל כמה סך הכל הכנסות היו לי בשנה החולפת, כמה היה לי חצי שנתי, כמה היה לי רבעוני וכמה היה לי חודשי. אנחנו יכולים להסתכל במידע הפיננסי, בהוצאות שלנו, על מה הוצאנו, על שכירות, על שיווק, מרצ'נדייז, כל הפרמטרים הכלולים בתוך ההוצאות. במוצרים שלנו, כמה מוצרים יש לי, איזה מוצרים, האם יש מוצר שאני יותר בולט בו, מה המשמעות של זה, אני יותר טוב בזה בשיווק, האם אני היחיד בשוק, מה הייחודיות שלי על פני האחרים, מבחינת שירות. כשאנחנו מדברים על פרמטר השירות בניתוח הנתונים, אז למי אני נותנת את השירות שלי? סוג הלקוחות שלי, האם אני פונה לקהל יעד מסוים? האם אני פונה ללקוחות פרטיים ואני מתמחה בסוג עיצוב מינימליסטי, תעשייתי? האם אני פונה לקהל יעד עסקי, שהוא יותר ככה הייטקיסטי או מרפאות? איך אני נותנת את השירות שלי? האם זה בייעוץ טלפוני? האם זה פגישות פרונטליות? מה הערך המוסף שלי בשירות? ההתמקדות בתחום הספציפי מאוד מאוד חשוב לאפיין את הפרמטרים האלה בשביל לדעת מה מייחד אותנו ולאן אנחנו מכוונים. כשאנחנו מגיעים לשנת 24, אנחנו מסתכלים על הגדרת מטרות ויעדים לשנה הבאה, לפי הנתונים והניתוח שנעשה. אתם צריכים להכין את המטרות שלכם והיעדים לשנה הבאה. זה יכול לכלול גיוס יותר שוק, הגדלת רווחיות, חיסכון בהוצאות, פיתוח מוצרים חדשים ועוד. תכוונו לקבוע יעדים מדידים. אני אגע בכמה דוגמאות. לדוגמה, להשלים X פרויקטים בשנה. אז אנחנו יכולים להגדיר יעד לגבי כמות הפרויקטים שאנחנו רוצים להשלים בשנה הזאת בהתאם למטרות וליכולות שניתחנו ב-23. דוגמה נוספת זה לשפר את שביעות רצון הלקוחות ב-X אחוזים. ניתן לבצע סקרי שביעות רצון לפני ואחרי פרויקטים כדי למדוד את שיפור שביעות הרצון. דבר נוסף זה להגדיל את בסיס הלקוחות ב-X אחוזים בכל שנה. לעקוב אחר מספר הלקוחות החדשים אל מול הוותיקים. בשונה מיעדים בתכנון פרויקט. למשל, כשאנחנו מתכננים פרויקט, אנחנו יכולים להסתכל על יעדי תאורה. איך אני רוצה שיהיה, כמה אני רוצה ואיך אני רוצה, אם אני רוצה אור טבעי ואור מלאכותי, מה השילוב. להשתמש במדדים כמו גובה החלונות והפתחים, לשפר את התאורה הטבעית והתאורה המלאכותית בחלל. כשאנחנו יכולים להסתכל על יעדי צבע למשל, שימוש בצבעים, להשתמש במדדים של צבעים וטכניקות צביעה כדי ליצור אפקטים ותחושה מסוימת בחלל, בעיצוב הפנים. אנחנו צריכים לשלב את כל המדדים האלה בשביל ליצור חוויה במרחב. זה משהו פונקציונלי ואסתטי ותורם לפרויקט. זה מאוד שונה, אבל גם בפרויקטים אני נוהגת לכמת כל פרויקט לעשות לו מיני תוכנית. וככה זה תורם לי ועוזר בהתנהלות העסקית שלי. תקפידו, זה מאוד מאוד חשוב, לקבוע יעדים מדידים. זה יעזור לכם להגדיר את המטרות והיעדים שלכם. עכשיו, כשאנחנו עוברים לשלב הבא בתהליך, אנחנו מדברים על תכנון תקציב לשנה הבאה. אנחנו מתכינים את התוכנית ברבעון האחרון, ולכן עושים הערכה גסה לגבי הרבעון האחרון. אנחנו מתחילים בסוף ספטמבר, ובינואר עורכים התאמות לפי סגירת הרבעון האחרון הרביעי שלנו. בעצם תכנון תקציב הוא מהווה חלק חשוב מתהליך הניתוח והניהול והתכנון העסקי שלנו. לפי המטרה והיעדים, הכנסות והוצאות צפויות, יש ליצור את התקציב. התקציב צריך להיות מפורט, כולל את כל הסעיפים הפיננסיים, ולהצביע כמה כסף מוקצה לכל סעיף. כאן צריך להיות ריאליים ולקחת בחשבון שההוצאות עשויות
לעלות יותר מהצפוי במקרים של שינויים או חירום, כמו שאנחנו חווים עכשיו, כמו שחווינו בתקופה של הקורונה, שהייתה עליית מחירים לאחר הקורונה, כמו שחווינו במלחמה בין אוקראינה לרוסיה, כשהיה חסר למשל חלקים או רכיבים או פסי ייצור מסוימים נעצרו, ואז זמני אספקה, הכל עולה לנו בסוף במחירים, ולכן חשוב להיות ערוכים מבחינה תקציבית. אז פרטים שחשוב לשקול בתכנון התקציב שלנו זה הכנסות צפויות מהמקורות השונים להכנסה שיש לעסק. זה יכול לכלול תשלומי לקוחות, רווחים מפרויקטים ספציפיים, לחשוב ולחשב את הסכומים הצפויים מכל מקור בהתבסס על נתונים מהשנה החולפת, וחשוב להכניס פרמטרים שונים, כמו שינויים בשוק או בתעריף שאתם מחייבים. אם הכל עולה, תדאגו גם להעריך את עצמכם ולהתאים את הערך השעתי שלכם, או את ערכי הפרויקט שלכם, העלות שאתם מתמחרים, לפי המגמה בשוק. הפרמטר הבא שאנחנו מתייחסים אליו זה הוצאות צפויות. כשאנחנו מדברים על הוצאות צפויות, צריך להכיר את כל ההוצאות הצפויות שיש לעסק. צריך לשבת ולמפות את זה. זה כולל דמי שכירות, הוצאות שיווק ופרסום. זה יכול להיות הפגישות שלכם בבתי קפה עם לקוחות, חשמל, ארנונה, הוצאות רכב ועוד. להעריך כל ההוצאות לפי המצב הנוכחי ולעדכן בהתאם בתוכנית שלכם. הפרמטר הנוסף שאנחנו ניקח זה כיווניות פיננסית. להכיר את המטרות הפיננסיות של העסק. באילו מטרות תשקלו להשקיע או לחסוך כספים. זה יכול לכלול פיתוח של יכולות חדשות שלכם או השקת מוצרים חדשים ועוד. כל זה תמיד תזכרו. לעקוב ולבקר באופן קבוע בכדי לוודא שהתקציב מתקיים ולא יתרחשו חריגים. זה סופר חשוב. תתכוננו לחירום. חשוב לכלול בתקציב גם את ההתחשבות לאירועי חירום אפשריים או לשינויים בשוק שיכולים להשפיע על העסק. זה יכול לכלול למשל חיסכון. אם יש לכם חיסכון אתם תדעו להתנהל נכון גם בעת מלחמה, כי אתם תדעו שאם עד עכשיו התבססתם על הכנסה מסוימת והפרשתם לכם שכר מסוים או ידעתם להתנהל, תמשיכו באותה התנהלות מהחיסכון הזה להתנהל ולראות איך אתם מצמצמים בשביל שלא תרגישו שהעסק שלכם שוקע כשהייתה תקופה שאין כניסה של פרויקטים חדשים, שהכל במגמת עצירה של אי ודאות. ולכן בתהליך התכנון חשוב לזכור שהתקציב הוא כלי ניהולי, חשוב שמטרתו לאפשר התייעלות וצמיחה. זכרו לעקוב ולבקר באופן קבוע בכדי לוודא שהוא מתקיים. הגענו בעצם לפרמטר הבא שלנו שהוא התכנון האסטרטגי לשנה הבאה ל-2024 לצורך העניין. להשגת היעדים שהצבנו. אנחנו צריכים להחליט אלה אסטרטגיות אנחנו נשתמש, אתם תשתמשו ואיזה פעולות תבצעו. כיצד תשווקו את העסק שלכם? פרסום באינטרנט, מדיה חברתית, אימייל מרקטינג. הדבר הנוסף, תפעול, ניהול מידע טוב. זה סופר חשוב לעסק, עסק קטן כגדול. זה מתחיל מהדברים הקטנים האלה. ברגע שאנחנו יודעים להשקיע בניהול מידע טוב, העסק רק יצמח. אז פיתוח טכנולוגי לדוגמה, להטמיע תוכנת CRM, להתחיל ממשהו פשוט אפילו באופן עצמאי, לקחת משהו קטן ולאט לאט, כשכל הנתונים שלנו שם אנחנו נוכל לצמוח, כי זה מרכז לנו את הכל. ספקים, לקוחות, ימי הולדת של ספקים, של לקוחות, טלפונים, זה עושה לך תזכורת ושיווק למרקטינג. זה נותן כל כך הרבה מידע, שאנחנו אחרי זה יכולים פשוט בלחיצת כפתור לשלוף אותו. זה עושה סדר ושכל. הדבר הנוסף, תחת התכנון האסטרטגי לשנה הבאה, אנחנו יכולים להסתכל על הגדרת תפקידים. אם אנחנו למשל משרד של כמה אנשים, או שיש לנו פרילנסרים, אז אנחנו יכולים להסתכל ולהגדיר שלדוגמה, ערן הוא סרטט ומנהל קשרי אדריכלים.
ואמילי תהיה משווקת ומנהלת לקוחות. זה חלק מתהליך עבודה נכון, זה עושה סדר כשיש כל אחד מוגדר לו התפקידים. אם אנחנו עסק של one man show, חשוב שנגדיר לנו איזה תהליכים אנחנו עושים באיזה יום, ממש לשריין סלוטים ביומן. זה יעשה לנו את אותו סדר כמו שנעשה הגדרת תפקידים, ולא לברוח מזה או לדחות את זה, לעמוד בזמנים שקבענו לנו בתוך היומן. הדבר הנוסף זה מוצרים, שירותים, הרחבת השירות, לדוגמה לעיצוב משרדים וחנויות, פיתוח חבילות עיצוב לדירות של משקיעים. חשוב להתחבר לצרכים ולשוק. עכשיו הגענו בעצם מה שנקרא לאמצע של מיפוי התהליכים בשנת 24 או בשנה הבאה. אז אנחנו מסתכלים עכשיו על מעקב והערכה חודשית, רבעוני, חציוני או שנתי. במשך השנה הבאה אתם תצטרכו לעקוב אחר הביצועים ביחס לתוכנית שאתם בונים, ביחס לגאנט, שזה בעצם הגאנט הוא כלי שמרכז לנו את כל מה שתכננו לשנה הבאה. מתוכו יכולות לצאת כל מיני נגזרות. זה יכול לכלול השוואת תוצאות למטרות ויעדים, תיקון לתוכנית בהתאם לשינויים בשוק, החלטות בהתאם למידע החדש שנאסף. אז באמת חשוב מאוד לשים לב שכשאנחנו עוקבים אחרי הדברים, שאנחנו עושים מעקב חודשי על סמך פרמטרים מצוינים שאנחנו עוקבים אותם אחריהם, אבל גם ברבעוני, חצי שנתי ושנתי, כשאנחנו מציגים, אנחנו נציג ברמה קצת יותר גדולה, או נבחר להתייחס לזה בצורה קצת יותר מקיפה. לדוגמה, אם במעקב החודשי אנחנו נסרוק את בדיקת מספר הפניות והלידים החודשיים לעומת היעד שהצבנו לעצמנו, ובדיקת הכנסות אל מול התקציב, במעקב הרבעוני אנחנו כבר יכולים להחליט שאנחנו עולים שלב, ובנוסף לזה מוסיפים עוד פרמטרים מדידים כמו השוואה בין מספר הפרויקטים שהושלמו לעומת היעד הרבעוני, סקר שביעות רצון הלקוחות, השוואה של רבעון ולא חודש, זה נותן לנו יותר בשר לעבוד איתו, הערכת אפקטיביות הקמפיינים השיווקיים, פה זה נותן לנו גם יותר במה ויותר ניתוח נתונים שאנחנו יכולים לדעת איפה השקענו, אם זה ממומן או אורגני ולאן לכוון ומה המילות מפתח שלנו. מאוד מאוד חשוב שכל מה שאנחנו קובעים ומדברים על מעקב חודשי, מעקב רבעוני, חצי שנתי, אנחנו נשריין כבר מתחילת השנה ביומן שלנו. כלומר, גם אם פתאום נכנס לנו איזה נסיעה לחול, ואנחנו יכולים להזיז את זה אבל מראש, לא בדקה 99, אנחנו נדע לתכנן את התוכניות שלנו, את החופשים שלנו, את עצמנו, בהתאם למה שקבענו בתוכנית העבודה שלנו. ובנוסף לזה, כשאנחנו מתכננים מעקב רבעוני, חציוני, חשוב שזה יהיה טקסיות, שיהיה לזה משמעות, לא רק מעבר הנתונים, באמת לבנות איזושהי פלטפורמה של מצגת שמציגה פרמטרים וגרפים, ואז בנוסף למילולי, גם בוויזואלי העין שלנו, אנחנו יודעים יותר לתת לזה דגש, המוח שלנו מפרש את זה בצורה אחרת, ולכן חשוב מאוד מאוד שיהיה לזה איזושהי ככה טקסיות ומשמעות ומעמד, ואפילו אני מציעה לכם, קחו איזה שותף, אם יש לכם חברה ויש בה עובדים, תעשו את זה עם כלל העובדים, או הצוות הניהולי לצורך העניין. אם יש לכם יותר אנשים שאתם עובדים מולם, קולגות, ואתם one man show, תרכזו את זה איתם, אתם לא חייבים לדבר במספרים, אתם יכולים לדבר באחוזים, ואז זה משהו שנשאר אצלכם המספרים, אבל מצד שני אתם יודעים למנף את זה, אתם יודעים להעביר את זה הלאה, עם הבן זוג שלכם, עם הילד המתבגר שלכם, גם זה כלי לימודי בשבילו, וגם זה נותן לכם איזושהי במה, וגם בנוסף לזה הבונוס שלכם, זה נותן לכם כלי נוסף לחיים, גם נותן לכם את המקום הזה של לעמוד מול אנשים, של להציג, של פרזנטציות, כלי להטמעה נוספת בתוך העסק. כשאנחנו כבר מדברים על מעקב שנתי, צריך לציין את זה בכלל בצורה סופר מיוחדת, עם הרמת כוסית אולי, מסעדה, גם אם אולי לא הגעתם ל100% של היעדים, אבל למדתם ברובם, זה מאוד מאוד חשוב, הטקסיות הזאת היא מסמלת משהו, היא נותנת לכם את המנוף הזה, להמשיך הלאה ולהתפתח ולשאוף ולהתקדם. אז הסקירה הזאת היא כוללת את השגת היעדים והאסטרטגיה שלכם,
על בסיס הממצאים ניתן לעדכן ולשפר את התוכנית. שנה הבאה אתם כבר רק תצטרכו לעשות fine-tuning בעצם, או להוסיף עוד טיפה דברים, אבל אין צורך, גם אי אפשר כל הזמן לשנות ולהמציא מחדש את תוכנית העבודה. אנחנו מתקדמים ומכניסים דברים ונעזרים בכלים כמו ה-AI ששצף את העולם. אבל אנחנו כבר יש לנו איזשהו משהו מובנה, אז מתחילים במשהו וצומחים לאט לאט. אז להקפיד להיות עקביים במדדים. עסק של איש אחד, תקפידו לעשות את זה עם קולגה שלכם. כמה המלצות לחשיפת נתונים ומדדים בפני הצוות, באופן אפקטיבי. או בפני הקולגה, בפני בני הזוג, בפני עצמכם קודם כל, שקיפות. חשוב לשתף את הצוות, את עצמכם או את מי שאתם מציגים לו, בנתונים הרלוונטיים אליהם באופן שוטף ועקבי. לא להסתיר נתונים שליליים, אבל גם לא להציף יותר מדי. להסביר. הסברה היא סופר קריטית בשביל לתווך את הרציונל מאחורי המדדים. מה הם מייצגים? כיצד הם קשורים להצלחה של הארגון, של העסק שלכם? שיתוף ולמידה, לעקוב ולערב את הצוות בניתוח הנתונים, הסקת מסקנות וגיבוש פעולות נדרשות ויישומן. זה גורם לדרבון, העצמה של הצוות, שלכם, חיוביות, להציג אתגרים באופן בונה וחיובי, תוך התמקדות בפתרונות ושיפור מתמיד. עידוד, לציין ולשבח על הישגים ושיפורים בביצועים על בסיס הנתונים. זכרו, לעקוב אחר הביצועים ביחס לתוכנית ולגאנט. השלב הבא שלנו בעצם במיפוי התהליכים אלו שגרות ניהוליות. כדאי לשלב שיתוף בנתונים ובמדדים בשגרות הניהוליות. אפשר לנקוט במספר גישות. 1. סקרי מדדים, שבועיים, חודשיים. סקירה קבועה של המדדים המרכזיים בישיבות צוות או מפגש אחד על אחד, או שלכם עצמכם עוד פעם לשריין ביומן. זה מאוד מאוד עוזר. לוחות מדדים חודשי רבעוני, פרסום לוח מדדים מעודכן באופן קבוע לעיון שלכם של הצוות. יש לכם משרד? תתלו לכם על לוח מודעות. זה חשוב לראות את זה. ברגע שזה מול העין שלכם, אתם יודעים לאן לשאוף, איפה אתם נמצאים, לאן אתם רוצים להגיע. שילוב בדיווחים, הצגת המדדים הרלוונטיים כחלק מדיווחי סטטוס תקופתיים. פלטפורמה של הצגה, כל אחד בתחומו, כמו שדיברנו קודם, על ערן ועל אמילי אני מזכירה לכם, אם הוא לצורך העניין עובד על קשרי אדריכלים, אז הוא מציג את איפה אנחנו עומדים מבחינת קשרי אדריכלים. כשאנחנו מדברים על יעדים אישיים, צוותיים, אז קביעת יעדים מבוססים על מדדי ביצוע מרכזיים, תגמול ותמריצים לעמידה ביעדים גם שלכם. עשיתם משהו, עמדתם משהו, תשפרו את עצמכם במשהו שכיף לכם. על ידי שילוב פעילויות אלו בשגרה, הנתונים והמדדים הופכים להיות חלק אינטגרלי מהניהול והפעילות השוטפת. אז תזכרו, שריינו זאת ביומנים שלכם. והשלב האחרון במיפוי התהליכים שלנו זה שמירה על גמישות. לאפשר עדכונים ושינויים בתוכנית בהתאם להתפתחויות ולתובנות חדשות שיעלו במהלך השנה. לדוגמה, במהלך השנה האחרונה זיהינו ביקוש לעיצוב מטבחים, בעוד שהביקוש לעיצוב סלונים ירד. אנחנו ננתח את המגמה ונבחן אם מדובר בשינוי זמני או ארוך טווח. אם מדובר במגמה ארוכת טווח, נשקול להתמקד יותר במשאבים בתחום עיצוב המטבחים. אנחנו נשקיע בציוד ובתוכנות מתקדמות יותר לתכנון מטבחים. נוסיף חבילת שירותים ייעודית ללקוחות המעוניינים בעיצוב מטבח בלבד. נגדיל את תקציב השיווק שלנו לעיצוב מטבחים. אנחנו נמשיך לעקוב אחר המגמות והביקושים בשוק, ונתאים את האסטרטגיה והמשאבים בהתאם תוך שמירה על גמישות. תזכרו, זמינות וגמישות ביחס לשינויים בשוק שלנו. בהתאם להתפתחויות. טוב, אז אנחנו הגענו לשקף של עקרונות לניסוח מטרות. אז המטרות שלנו
כשאנחנו מנסחים אותם מאוד חשוב לקחת בחשבון מספר פרמטרים. הראשון, חשוב שהיא תהיה מוחשית. איך אדע שהשגתי את המטרה? מהם המדדים להצלחה? שאלה זו דורשת לחשוב על מדדים. אתם זוכרים, אמרתי לכם חשוב מאוד לדעת לכמת את הדברים, ממשיים וברורים להצלחה. היא עוזרת לנו לנסח את המטרה בצורה ברורה ומדידה. היא צריכה להיות ספציפית. מה בדיוק התוצאה הרצויה שאני מקווה להשיג? היא צריכה להיות חיובית. מה התועלת שאקבל כשאשיג את המטרה? שאלה זו דורשת לחשוב על התוצאות הטובות והתועלת שהמטרה תביא, ועוזרת לנו לנסח בצורה חיובית ומעצימה. המטרה צריכה להיות בתחום ההשפעה. האם המטרה תלויה רק בי, או שאני זקוק לאחרים? האם יש לי שליטה מספקת בתוצאה? האם המטרה היא ברת השגה? האם יש לי את היכולת באמצעים שלי, במשאבים שלי, להשיג את המטרה הזו בזמן הנתון? לאו דווקא בעלת תוכנית ברורה כרגע, אלא מתי הזמן המתאים ביותר להשיג את המטרה הזאת? האם כעת הוא הזמן הנכון? ניקח דוגמה למטרה בתחום העיצוב. אז הדוגמה שלנו ככה תתייחס לעצב מחדש את חדר המגורים של הלקוח עד סוף חודש יוני, על מנת ליצור חלל פתוח ואוורירי יותר עבור משפחה צעירה עם ילדים קטנים. העיצוב יכלול הסרת קירות פנימיים, צביעה בגוונים בהירים, שילוב ריהוט מודרני מעץ בעיר ואביזרי תאורה טבעית. המטרה היא לאפשר למשפחה מרחב משותף נעים וידידותי לילדים. אז בואו ככה נפרט את המטרה. המוחשי שלנו זה איך אנחנו נדע שהשגנו את המטרה. בעצם המטרה תושג כאשר הסלון יעוצב מחדש עד ה-30 ביוני בהתאם לתוכניות ולרצונות הלקוח. מדיד, יש לנו את זה. השלמת עיצוב הסלון, זה המדידה שלנו בעצם. ספציפי, מה בדיוק התוצאה הרצויה? עיצוב מחדש של הסלון בבית הלקוח תוך יצירת מרחב פתוח ואוורירי יותר. דיברנו על מטרה חיובית, אז מה התועלת שאוכל להפיק? הלקוח יקבל סלון מודרני, פונקציונלי ומותאם לצורכי המשפחה. האם זה בתחום ההשפעה שלי? האם המטרה הזאת תלויה רק בי? המטרה תלויה בעבודה משותפת עם הלקוח להבנת הצרכים שלו ושביעות רצונו. האם זה בר השגה? האם ביכולתי להשיג זאת עד ה-30/6? כן, בהינתן שיתוף הפעולה עם הלקוח והצוות. ולאו דווקא עכשיו. אז מתי הזמן המתאים ביותר? כמו שהלקוח ביקש מאיתנו, עד סוף חודש יוני. הניסוח הזה הוא כולל את המרכיבים החשובים בעצם להגדרת מטרה ברורה ומוחשית. לאחר שדיברנו על מיפוי תהליכים ועקרונות לניסוח המטרה, אנחנו נסתכל על מודל סמארט, שזה מודל להצבת יעדים בעצם. זה מסגרת שמשמשת להצבה והשגת יעדים בצורה יעילה. הראשי התיבות בעצם זה specific, measurable, achievable ו-relevant and time bounded. אנחנו ניגע עכשיו ונפרט כל אלמנט. כשאנחנו מדברים על יעד שהוא ספציפי, המטרות צריכות להיות ברורות ומוגדרות היטב. במקום להגדיר יעד מעורפל כמו לדוגמה לרדת במשקל, היעד הספציפי שלנו יהיה לרדת 10 קילוגרם ב3 חודשים. דוגמה ספציפית לכל פרמטר של מודל סמארט המותאמת במיוחד לעסק בעיצוב פנים. לדוגמה, אם אנחנו ניקח חברה שנקראת Smart Interior Design, תתמחה בעיצובי מגורים עכשוויים תוך התמקדות באסתטיקה מינימליסטית וחומרים ברי קיימא. אנחנו עוברים לפרמטר הבא שזה מדידים, measurable בעצם. אז היעדים צריכים להיות בעלי קריטריונים ניתנים לכימות כדי
לעקוב אחר ההתקדמות, דיברנו על זה כבר, נגענו בזה. לדוגמה, אם המטרה שלנו היא לחסוך כסף, אנחנו יכולים להגדיר יעד מדיד כמו לחסוך כל חודש 500 ש"ח. אם אנחנו נסתכל על החברה שלנו אפקטיבית, ה-Smart Interior Design, אנחנו שואפים להשלים 10 פרויקטים למגורים, החל מדירות קטנות ועד בתים גדולים. כשאנחנו מדברים על בר השגה, achievable, אנחנו בעצם מדברים על מטרות שצריכות להיות מציאותיות, ניתנות להשגה. חשוב להגדיר יעדים שהם במסגרת היכולות והמשאבים שלנו, שלכם, דיברנו גם על זה קודם. הצבת יעדים מופרכים מדי עלולה להוביל לתסכול וחוסר מוטיבציה. נחזור לדוגמה שלנו. כשאנחנו מדברים על החברה שלנו בעיצוב פנים, אז ייצור קשרים חזקים עם ספקים וקבלנים מקומיים כדי להבטיח ביצוע פרויקטים בזמן וחסכוניים. זה משהו שאנחנו יכולים בקשר שלנו, בדינמיקה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם גורמים לאנשים שלנו להיות שותפים. הם מכירים אותנו, אנחנו אותם, נוצר איזשהו בונדינג, ומפה ככה זה הופך להיות משהו שהוא בר השגה והוא תלוי ביכולות שלנו. צריך להיות רלוונטי, המטרות צריכות להתאים ליעדים הכוללים ולהיות משמעותיות עבורכם. הם צריכים להיות רלוונטיים לחיים האישיים או המקצועיים שלכם ולתרום לחזון לטווח הארוך. אם אנחנו חוזרים לדוגמה שלנו, אז עיצוב פנים יישאר מעודכן, החברה שלנו סמארט תישאר מעודכנת במקומות העיצוב והטכנולוגיה העדכניות ביותר, בכדי לספק ללקוחות פתרונות עיצוב חדשניים ורלוונטיים. אם אנחנו מדברים על time bounded, בעצם המוגבלת בזמן, היא צריכה להיות למטרות, צריך להיות מסגרת זמן ספציפית להשלמה. קביעת מועד יוצרת תחושת דחיפות ועוזרת לכם להישאר ממוקדים. לדוגמה, יעד שנקבע בזמן יכול להשלים את הפרויקט עד סוף החודש. אם אנחנו חוזרים לדוגמה שלנו, ה-Smart Interior Design מתכננת להשלים כל פרויקט בתוך מסגרת זמן מסוימת עם ציר זמן ממוצע של 6 עד 8 שבועות על פרויקטים בקנה מידה קטן, ופרויקט של קנה מידה גדול יותר בין 12 ל-16 שבועות. על ידי שילוב כל הפרמטרים הספציפיים ניתנים למדידה, השגה, רלוונטיים, מוגדרים בזמן, בעצם החברה Smart Interior Design יכולה להגדיר ולהשיג את מטרותיה ביעילות בתחום עיצוב הפנים. על ידי מודל הסמארט, אתם יכולים להגדיל את הסיכויים שלכם להשיג את המטרות על ידי הפיכתן לספציפיות, מדידות, ברות השגה, רלוונטיות ומוגדרות בזמן. אז הגענו ככה לשקף המטרות, ומטרה היא בעצם תוצאה ספציפית ומדידה שאנחנו רוצים להגיע אליה בעתיד. מטרות עוזרות לנו להתמקד, לכוון את מאמצינו ולעקוב אחר ההתקדמות. שאלות שיעזרו להגדיר מטרה טובה זה מה ולא איך. שאלות לדוגמה, מה אתה רוצה בדיוק להשיג? מה היעד המדיד שעל פיו תדעו שהצלחתם? מה השינוי שאתם רוצים להשיג בעסק או בחייכם? מה היכולת שאתה רוצה לפתח? שאלות אלה עוזרות להגדיר בצורה ברורה וספציפית מהי התוצאה הרצויה, ללא קשר לאיך מגיעים לשם. הן מתמקדות במה ולא באיך. זו הדרך הטובה ביותר להתחיל לחשוב על מטרות. לדוגמה, מטרות לשנה הקרובה בתחום העיצוב, אבל אפשר לקחת את זה לכל ענף שנרצה. הכנסה. להגדיל את ההכנסות שלנו מ-200,000 שקלים ל-250,000 ש"ח עד סוף השנה. שימו לב, דיברתי על הכנסות ולא רווחיות. לקוחות. לגייס 10 לקוחות חדשים עד סוף רבעון ראשון. פרסום. להשיק קמפיין פרסום ברשתות החברתיות עם תקציב של 5,000 ש"ח לכל השנה. אז השאלה היא גם איך אנחנו נעשה את זה. זה דברים שצריך להגדיר בתוך התוכנית שלנו.
מטרות אלה כוללות יעדים מדידים בתחומי ההכנסה, לקוחות, שיווק, כוח אדם, מוניטין, ויעזרו לעסק להתמודד, להתמקד ולצמוח. הבנה ברורה של המטרה והגדרה נכונה הם מפתח להצלחה בהשגת המטרות שלנו. כשאנחנו מדברים על מפל מטרות, הוא מושג המשמש בניהול פרויקטים והגדרת יעדים כדי לייצר חזותית את ההיררכיה ואישור המטרות בתוך ארגון או צוות. אנחנו יכולים לראות כאן את הדוגמה בעצם שפירקתי את זה כשאנחנו עובדים בתוך ארגון, מטרה ארגונית עסקית, בתוך הארגון יש יחידות, בתוך היחידות יש צוותים ולכל אחד בצוות יש מטרה אישית, אז אפשר לקחת את זה לכל מקום. בעצם המפל מספק מסגרת מובנית לפירוק יעדים ברמה גבוהה למטרות משנה או משימות ספציפיות יותר וניתנות לפעולה. במפל מטרות מסודרות בצורה מדורגת, כאשר מטרות ברמה גבוהה יותר נמצאות בחלק העליון ומטרות או משימות ברמה נמוכה יותר נמצאים בתחתית. הרעיון הוא להבטיח שכל מטרת משנה או משימה תורמת ישירות להשגת המטרה הגבוהה מעליה. דוגמה לאופן שבו מפל מטרות עשוי להיראות עבור פרויקט עיצוב פנים. למשל, אם אנחנו ניקח מטרת על, נקרא לה השלמת פרויקט עיצוב פנים במסגרת תקציב וציר זמן. כשאנחנו נרד למטה, אנחנו ניקח יעד משנה. אז בתוך היעד משנה אנחנו יכולים להתייחס לסיום קונספט העיצוב וקבלת אישור הלקוח. המשימה שלנו בתוך זה ליצור לוחות השראה והצגת אפשרויות עיצוב ללקוח. המשימה השנייה שלנו זה בעצם לקבל את האישור של הלקוח ולצאת לפעולה. כשאנחנו מדברים על יעד שני או מטרת משנה שנייה, אנחנו מדברים על רכישת חומרים וריהוט נחוצים. המשימות בתוך זה מחקר וזיהוי ספקים לחומרים וריהוט, והשני זה ביצוע הרכישות לאותם המוצרים. כשאנחנו מדברים על יעד שלישי או מטרת משנה שלישית, אנחנו יכולים לדבר על ביצוע תוכניות התכנון ופיקוח על הבנייה, ההתקנה. המשימה בתוך זה תהיה לתאם עם הקבלנים ותזמון עבודת הבנייה. כשאנחנו בעצם על ידי פירוט והדמיה של היעדים, בצורה הזו מפל היעדים שלנו עוזר לצוותים, ליחידים, להבין את ההיררכיה של המשימות וכיצד הם תורמים להצלחת הפרויקט הכוללת. זה גם מאפשר תיאום טוב יותר, מעקב אחר התקדמות והתאמה של מאמצים להשגת המטרה הסופית. זה בעצם מוביל אותנו, זה תהליך כמו road map כזה, רק פה זה יותר גדול, זה לא ספציפית של משהו אחד שאנחנו מדברים על תכנון שנה, זה לאורך כל השנה, אז אנחנו לא מייצרים road map, אנחנו מייצרים תוכנית עבודה, ואנחנו לגמרי בכיוון הזה. הגענו בעצם למטרות ארגוניות. במטרות ארגוניות יש לנו את יעדי העל. יעדי העל ידועים גם בשמם יעדים ממוקדי אגו. הם מתרכזים סביב ערכים כמו איכות, שביעות רצון לקוחות וצוות, שיפור אפקטיביות ויעילות, טיפוח תרבות ארגונית חיובית. מתן עדיפות לאיכות, שביעות רצון ומצוינות תפעולית כיעדי על בעסק שמוביל לשיפור חוויית הלקוח, הפניות מוגברות, מוניטין מותג חזק, שיפור שביעות הרצון והשימור של הצוות. יעילות תפעולית ויתרון תחרותי בתעשייה. גורמים אלו תורמים להצלחה ולרווחיות של העסק בטווח הארוך. לדוגמה, אנחנו יכולים לקחת מטרת על ברמה גבוהה, השגת צמיחה ורווחיות בת קיימא בעסק. מבחינת שיפור האיכות אנחנו נתייחס ליעד משנה, יישום תהליך הבטחת איכות חזק. המשימה תהיה ביצוע ביקורת ובדיקת סדירות כדי להבטיח תוצאה באיכות גבוהה.
היעד משנה השני שיהיה לנו זה שיפור מתמיד של סטנדרטים ופרקטיקות. אם אנחנו הולכים לתחום העיצוב, אז זה בתחום העיצוב. אם אנחנו הולכים על אדריכל, אז זה באדריכלות, נישה של משהו ככה שאתם יכולים לכוון אליה. כל נישה יכולה לקחת לעצמה את המקום הזה ולכוון לעצמה שם את הסטנדרט. המשימה תהיה להישאר מעודכן עם שיטות עבודה מומלצות בתעשייה ומגמות העיצוב. כשאנחנו מדברים על שביעות רצון לקוחות, ביעד משנה אנחנו יכולים לדבר על שיפור תקשורת ושיתוף פעולה עם הלקוח. המשימה תהיה ליישם פגישות התקדמות קבועות כדי לעדכן את הלקוחות. ממש סגרנו עסקה, תעשו מיני גאנט אני קוראת לזה, עם זמנים שכבר משריינים מראש פגישות. אם זה יזוז טיפה לכאן או לכאן זה בסדר, אבל מראש הם יודעים להיערך בהתאם. הם מגיעים עם שאלות, אתם מגיעים עם תשובות, אתם יודעים שהכל מתנקז לפגישות האלה. אם זה אחת לשבוע שיחת טלפון ואחת לשבועיים זה מפגש. זה טיפ ממני אליכם. היעד משנה השני יכול להיות מדידה ומעקב אחר רמת שביעות רצון הלקוחות. המשימה בפנים זה לערוך סקרים של הפרויקט כדי לאסוף משוב מלקוחות. אתם יכולים לעשות משהו בהתחלה, באמצע ובסוף. זה מניב תוצאות. דיברנו על זה קודם, אל תעשו את זה חודשי, את הניתוח תעשו רבעוני, במיוחד אם אתם רק מתחילים להטמיע את זה, כדי שיהיה לכם שק, אני יודעת מה, בשר, נתח, ממה לעבוד, ממה לנתח. אם אנחנו מדברים על שביעות רצון ופיתוח שלכם, של העובדים, אז היעד משנה שלנו יהיה טיפוח סביבת עבודה חיובית ותומכת. המשימה להכיר ולתגמל ביצועים והישגים יוצאי דופן, זה אחד מהם, אפשר פה אין ספור דברים. אני אתן לכם סתם דוגמה, אם בעבר השכר היה מאוד מאוד חשוב לעובדים, היום לא השכר זה הדבר הכי חשוב, השכר בא אחרי זה. המקום הראשון מבחינת העובד, זה באמת הערכה שלו, סביבת העבודה שלו, התמיכה בו, הכלים שאנחנו מציעים לו, בשביל שהוא ירגיש בנוח. זה היום המקום הראשון מבחינת העובד, זכרו זאת. היעד משנה השני שלנו זה השקעה בפיתוח מקצועי והזדמנויות צמיחה שלכם, של הצוותים שלכם. המשימה זה לספק תוכנית הדרכה וסדנאות לשיפור מיומנויות. כשאנחנו מדברים על שיפור תרבות, אנחנו מדברים על יעדי משנה. אחד, להגדיר ולקיים את ערכי הליבה והייעוד של החברה. אנחנו יכולים, זה ככה משהו מאוד ערכי שיכול להתאים לכל עסק. המשימה זה תקשור באופן ברור של ערכי החברה ואת ייעודה לכל הצוות. חשוב מאוד שיהיה פה שיח, שיהיה פה שפה שהארגון, שאתם תדברו אותו החוצה עם העובדים, עם הצוות שלכם, עם השותפים שלכם. היעד משנה השני זה קידום תרבות של שיתוף פעולה וחדשנות. המשימה זה לעודד שיתוף רעיונות, פרודוקטיביות, זה גורם לשיתוף פעולה בין תפקידים שונים, חוצי ארגון, זה גורם לארגון להיות חזק. על ידי קביעת יעדים אלה, בעצם יעדי משנה ספציפיים ומשימות מתאימות, העסקים יכולים ליצור תוכניות שנתיות ממוקדות וניתנות לביצוע. זה עוזר להנחות בקבלת החלטות, להקצות משאבים בצורה יעילה, למדוד התקדמות לקראת היעד, הכולל של צמיחה ורווחיות בת קיימא. אז הגענו למטרת פיתוח אישית. הוספת יעד התפתחות אישי מקצועי לתוכנית עבודה היא חשובה מכמה סיבות. הראשונה שבהן זה שיפור מיומנויות. על ידי פיתוח אישי מקצועי אנחנו מספקים הזדמנות לשפר את המיומנויות הקיימות שלנו ולרכוש מיומנויות חדשות. ההשקעה בצמיחה האישית בעצם היא יכולה לשפר את היכולת שלנו להישאר מעודכנים במגמות בתעשייה, להרחיב את הידע שלנו, להתקדם בקריירה. כשיש לנו בעצם את כל אלה, הקריירה שלנו מבטיחה עתיד. אנחנו נשארים רלוונטיים ותחרותיים בשוק העבודה. השאיפה בעצם לצמיחה ולמידה אישית מספקת תחושת מטרה, סיפוק ושיפור מתמיד, שמוביל לסיפוק מוגבר בעבודה ולרווחה כלכלית. השני זה בעצם היכולת להסתגל והחוסן.
בסביבת העבודה משתנה כיום, חיוני להישאר סטגלטניים וגמישים. יעדי התפתחות אישיים מקצועיים יכולים להתמקד בבניית מיומנויות שניתנות להעברה, כגון פתרון בעיות, תקשורת, מנהיגות. כל אלו מאפשרות לאנשים לנווט ולשגשג במצבים דינמיים. אם אנחנו מסתכלים על דוגמאות למטרות התפתחות אישית מקצועית, אז לדוגמה להשתתף בכנסים, בסדנאות, סמינרים כדי להישאר מעודכן במגמות, בטכנולוגיה העדכניים ביותר. שפר את הבקיאות בתוכנה או בכלים הטכנולוגיים הנפוצים בתחום העיסוק שלך. בנוסף, תזכרו, יעדי התפתחות אישיים מקצועיים צריכים להתאים לשאיפות, תחומי העניין ודרישות של התפקיד או התעשייה הספציפית. הם מהווים השקעה בצמיחה המקצועית של האדם והיכולת להוביל להגברת שביעות הרצון בעבודה. הזדמנויות קידום והצלחה בקריירה ארוכת טווח. וקודם כל ולפני הכל זה נותן לכם הנאה גם בעין וגם הנאה באלף ואושר עילאי שלמדתם עוד משהו, זה מעשיר אתכם ואין יותר כיף מזה. אז תזכרו, הכיף בסוף מתחיל מלצמוח, להשקיע בנו, כמו בעציץ, להשקות את עצמנו, לטפח את עצמנו. גם זה מאוד מאוד חשוב, וגם את זה תכניסו בתוך תוכנית העבודה. אז אנחנו מגיעים ממטרה לתוכנית עבודה, ואנחנו ניגע פה רגע במדדים כמותיים. להם יש תפקיד מכריע בקביעת יעדים ומעקב אחר ההתקדמות. הם מספקים דרך קונקרטית וניתנת למדידה ולהערכת ביצועים. קביעת הצלחה וקבלת החלטות מושכלות. להלן מספר נקודות מפתח לגבי מדדים כמותיים. אז 1. אובייקטיביות ובהירות. הם מציעים דרך אובייקטיבית וברורה להעריך את ההתקדמות. הם מספקים נתונים מוחשיים שניתן להבין ולהשוות בקלות ומסירים עמימות וסובייקטיביות. 2. יעדים מדידים. מאפשרים קביעת יעדים או אמות מידה ספציפיות שניתן לעקוב אחריהן לאורך זמן. יעדים אלה מספקים תחושת כיוון ומאפשרים ליחידים או לצוותים להעריך אם הם בדרך או שהם צריכים להתאים את מאמציהם. 3. מעקב אחר התקדמות. על ידי שימוש במדדים כמותיים, קל יותר לעקוב אחר התקדמות לעבר יעדים. ניטור ובדיקה שוטפת של אמצעים אלה מאפשרים התערבויות או התאמות בזמן, ומבטיחים שהמטרות הושגו במסגרת הזמן הרצויה. 4. הערכת ביצועים. מדדים כמותיים משמשים לעתים קרובות בהערכות ביצועים. הם מספקים בסיס אובייקטיבי להערכת ביצועי יחיד או צוות, זיהוי תחומי שיפור והכרה בהישגים. 5. קבלת החלטות מבוססת נתונים. מדדים כמותיים מספקים נתונים שיכולים לתת מידע לתהליכי קבלת החלטות. על ידי ניתוח מגמות ודפוסים, בעלי עניין יכולים לקבל החלטות מונעות נתונים, להקצות משאבים ביעילות ולתעדף מאמצים כדי למקסם את התוצאות. אחריות ושקיפות. זה 6. אמצעים כמותיים מאפשרים אחריות ושקיפות בתוך צוותים או ארגונים, כאשר ההתמקדות נמדדת באופן אובייקטיבי, קל יותר להטיל אחריות על אנשים או צוותים על ביצועים שלהם, ולמסור את ההתקדמות לבעלי עניין או ללקוחות. שיפור מתמיד. מדדים כמותיים מקלים על שיפור מתמיד, על ידי הדגשת תחומים הדורשים תשומת לב או שיפור. על ידי מעקב וניתוח נתונים, אנשים או צוותים יכולים לזהות צווארי בקבוק, חוסר יעילות או אזורים שבהם נדרשים מאמצים נוספים כדי לייעל את התוצאות. זכרו, בעוד שמדדים כמותיים הם בעלי ערך, יש להשלים אותם על ידי הערכות איכותיות וגורמים רלוונטיים אחרים כדי לספק הבנה מקיפה של הביצועים וההתקדמות.
גישה מאוזנת, המתחשבת במדדים כמותיים ואיכותיים כאחד, יכולה להוביל להשגת יעדים ולהצלחה כוללת. להלן מספר דוגמאות למדידות כמותיות שניתן להשתמש בהן לתוכנית שנתית. ניגע בתחום עיצוב הפנים. אז ככה, מספר פרויקטים. המספר הכולל של הפרויקטים של עיצוב הפנים שהושלמו או יזמו במהלך השנה. הכנסות וביצועים פיננסיים. הכנסה ממוצעת לפרויקט. גיוס ושימור לקוחות. מספר לקוחות חדשים שנרכשו במהלך השנה. לוחות זמנים של פרויקט. משך הפרויקט הממוצע. חמישי ואחרון לבינתיים, ניהול התקציב. שונות בעלויות, הבדל בין תקציב מתוכנן להוצאות בפועל. זכרו שמדידות אלו יכולות לעזור לכם להעריך את ההצלחה וההשפעה של התוכנית השנתית במונחים של הגדרת והגשת פרויקטים, ביצועים פיננסיים, שביעות רצון לקוחות ונהלים ברי קיימא. חשוב לבחור מדידות שמתאימות למטרות וליעדים ספציפיים של תוכנית עיצוב הפנים שלכם או עיצוב הפרויקט שלכם. אז עכשיו, לאחר שחלקנו את מפל היעדים והמדדים שלנו, הגיע הזמן להתעמק בשלבים המעשיים של הפיכת יעדים אלה לפעולה. כיצד להשיג את היעדים שלנו ביעילות? נתמקד כעת בפיתוח תוכנית עבודה מקיפה. תוכנית עבודה מתארת את המשימות הספציפיות, לוחות הזמנים, המשאבים הנדרשים, כל זאת כדי להביא את המטרות שלנו לידי מימוש. אנחנו בודקים כיצד נוכל לתרגם את המטרות שלנו לתוכנית מובנית היטב, שמנחה את הפעולות שלנו ומבטיחה יישום מוצלח. אנחנו רואים כאן את שקופית הגאנט, שמספקת ייצוג חזותי בעצם של ציר הזמן של הפרויקט. הוא מציג את המשימות, משכי זמן ותלות. זה עוזר לחברי צוות ולבעלי עניין להבין את לוח הזמנים של הפרויקט, ולזהות אבני דרך קריטיות ולעקוב אחר התקדמות לקראת סיום. אנחנו יכולים בעצם לראות בשקופית שמטרת העל, לדוגמה, היא פתיחת סטודיו. המטרות ביניים זה צמיחה עסקית, הדרכות מקצועיות והכשרות, ויצירת אווירה חיובית ומלכדת בין כל המשתתפים, והמשך המלל. מה שחשוב לזכור זה כאשר דיברנו על מטרות על, הזכרנו את המושג יעדי אגו. אז יעדי האגו שלנו בעצם מה שהם אומרים זה איכות, שביעות והפעלה. אז כל אחד ממטרות הביניים שבחרתי להציג כאן היא מתייחסת לאיכות, צמיחה עסקית והדרכות מקצועיות לשביעות והפעלה. זה הכל נכנס פה אם אנחנו פורטים את הדברים. כשאנחנו מסתכלים על יעדים, היעדים בעצם הם מקומטים במספרים. הפירוט של זה נעשה על ידי המשימות, והמשאבים הנדרשים זה מי מטפל בזה. אם זה אני, אם זה מישהו שעובד איתי, ותפוקות מצופות מדברות על מתי או כמה, ואנחנו מסמנים בעצם באיזה שלב אנחנו מבצעים את זה. אז חשוב לזכור, התכנון העסקי המדויק יסייע לקבוע מהם הפעילויות והצעדים הדרושים בכדי להשיג את היעדים שהצבתם. אז לסיכום, אני מקווה שנהנתם ושהשארתם את עצמכם ולקחתם לעצמכם עוד דברים והוספתם לקלמר הכלים שלכם, ואני מאחלת לכם שבעזרת הכלים האלה תצליחו ותפתחו לעצמכם תוכנית, גם אם זה ההתחלה, אבל זה דרך וזה עם מטרה ויש לזה כיוון וזה כבר התחלה. אז make things happens, ואני פה לכל שאלה ועניין, אשמח לתת מענה. Thanks.